בוקר טוב, אנחנו נמצאים בבית ספר זיכרון יוסף, אחוזה. אנחנו מארחים היום את אשכול מנהיגי בריאות של העיר חיפה, של הרכס, 8 בתי ספר. אנחנו מאוד שמחים לארח אותם היום. המפגש היום יהיה מפגש של הצגת התוצרים. במשך כל השנה הם נפגשו קבוצות של מנהיגות בריאות, לאור חשיבות העניין ולאור החשיבות שבית הספר רואה בנושא הבריאות וקידום הבריאות, כמו גם בתי הספר האחרים שנמצאים איתנו פה. היום נפתח בטקס קצר, יפה להפליא, שהכינו ילדות כיתות ו'. לאחר מכן התלמידים שלנו וכל האורחים אכלו בצוותא ארוחת בריאות שהוכנה על ידי התלמידים. ואנחנו נמשיך במשחקים שנקראים חושבים בריאות, משחקי שולחן שהכינו הילדים. נקנח במשחקים אתגריים שילדים מאוד אוהבים, ונסיים בהצגת התוצרים. כל בית ספר יציג את התוצר השנתי שלו שיוצג על גבי מצגת. אנחנו מאוד מקווים שהילדים ייהנו ויישאו מכאן את הבשורה לחינוך, לבריאות טובה ונכונה ולחיים בריאים בכל מה שקשור לנושא קידום הבריאות. העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות. מן הקצה אל הקצה, אתה תגלה את העולם. אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות. מן הקצה אל הקצה. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות. מן הקצה לקצה.